זה האוטו שדוב המליץ לי. סתם, נראה לכם? זה האוטו שדוב המליץ לי. אני ממש לא הבנתי ברכבים ולא ידעתי איך בכלל לפנות ולגשת לכל העניין הזה. מה חשוב לדעת כשקונים אותו? דוב ממש היה שם בכל השלבים, מהשלב של החיפוש עד השלב של המציאה והרכישה. הוא דאג שאני אקבל אוטו, מה שנקרא, יד שנייה מרופא. וגם אחר כך בקנייה עצמה, הטסט, כל העניין החוקי של העברה של הבעלות, הוא ממש היה שם בכל שלב, ועד היום כשאני נתקלת באי אלו בעיות, הוא תמיד זמין עזרה. ואנחנו מדברים כבר על יותר משנתיים וחצי. אני מאוד מאוד ממליצה, זה פשוט חסך לי המון המון כאב ראש וריצות בסופו של דבר.